ריבלין, כמעט בכל מגזר תמצאו את השם הזה, בכנסת, בתיאטרון, בבתי המשפט. זה שבט שכולל אלפי צאצאים, ומה מתאים יותר מהחגים כדי לחזק את הקשר המשפחתי. הכתבה של דפנה ליאל. קדימה, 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 חם יותר מהר. זאת הדרך הטובה ביותר לתמצת את המכנה המשותף של האנשים בתמונה. כולם חלק מדור ההמשך של משפחת ריבלין. אולי יש לך איזה אח, תאום שלא הכרת? יכול להיות סיכוי, משהו. ביום שישי בצהריים הם פינו כמה שעות כדי להכיר כמה בני דודים חדשים. רוב המשפחה שלי נשארה בקזחסטן, פתאום לגלות שיש לי פה משפחה הרבה יותר גדולה ממה שיש לי בחוץ לארץ. זה מרגש, זה כיף. אחרי שהם הוסיפו כמה ריבלינים לספר הטלפונים וניסו לפענח את הקשר המשפחתי ביניהם. טוב, אחלה. הצעירים לבית ריבלין כבר התייצבו בפני אתגר משותף, להפגין כמה שיותר ידע על המורשת המשפחתי. משה ליד רמת גן 1969, מי התמודד נגדו? נו, מי התמודד נגדו? גרשון ריבלין, הסבא של נעמה שיושבת בי, אתה יודעת. האמת היא שלא קל להתמצא, משפחת ריבלין הוציאה מתוכה כישרונות רבים, השחקנים ספי ריבלין וליאורה ריבלין, יושב ראש הכנסת לשעבר ראובן ריבלין, שופט בית המשפט העליון אליעזר ריבלין, ואפילו כתבנו חיים ריבלין. אבל מתברר שזאת לא הסיבה היחידה שלהם לגאוות יחידה. יש כאלה שיחתמו לך שמשפחת ריבלין היא הראשונה שעלתה בצורה מאורגנת, אבל בשביל ההגינות יש להגיד שגם חסידי חב"ד טוענים אנחנו לפניכם ב-1770. כדי לשמר את הסיפורים, המשפחה מוציאה אלון שמופץ במאות עותקים, הסיפורי ריבלין, ומתחזק את אתר אינטרנט שבו כל ריבלין יכול למצוא את מקומו באילן היוחסין של המשפחה, שהחל כבר לפני כ-500 שנה. מפגן הכוח הגדול באמת יהיה רק בתחילת השנה הבאה, אז יתקבצו יותר מ-5,000 ריבלינים בבנייני האומה, להנות מקצת זמן איכות בחיק המשפחה. בירושלים תזרקי אבן, תפגעי או בחתול או בריבלין.